איבד את אמא, שמרי על הכבוד של המשפחה. אלה היו המילים האחרונות שאבא אמר לי, וזו הייתה הפעם האחרונה שראיתי אותו. בסוף שנת 44 קיבלנו הודעה שאבא נהרג בקרב, אבל לא ידוע איפה. ושלום לכם. תיאטרון עדות, לספר כדי לחיות, הוא פרויקט שהפגיש בין ניצולי שואה לבין תלמידי כיתות ח' וט', שהם בעצם הדור השלישי לשואה. כדי לשמוע על הפרויקט המאוד מאוד מיוחד הזה, הזמנו לכאן את עזרא ועירית דגן, שחקנים ויוזמי הפרויקט, את אשל אמזלג, שהשתתף בפרויקט, ואירמה בידרמן, ניצולת שואה, שהשתתפה גם היא בפרויקט. שלום לכולכם, וקודם כל תודה שבאתם. בואו נתחיל איתך, עזרא, ספר לי קצת על תיאטרון עדות. מה זה? תיאטרון עדות מפגיש שני דורות. ניצולי שואה, נקראים דור ראשון, עם דור שלישי, תלמידי בתי ספר, נוער, שהם לא כמובן מאליו נכדים שלהם, אבל הם הופכים במשך הזמן לקרובי משפחה מאוד אדוקים. כל הקבוצה הזאת מגיעה למשהו כל כך מחבק, כל כך אוהב ומאוד מיוחד, עם המון אמון וביטחון וכולי, כדי להגיע לאותו שלב ניצולי השואה יכולים לספר את סיפור ההישרדות שלהם. כל הסיפור הזה, סיפור ההישרדות שלהם בשלבים, בהרבה תשומת לב וגם חרדה וזהירות, מסופרים לאורך תקופה של שנה, שנה וחצי. אחר כך זה מגיע לעיבוד הסיפורים, למעין מחזה. אפשר לומר אפילו מחזה, ומגיע להצגה, על בימה. כשניצולי השואה והנוער יושבים ומשחקים על הבמה. ביחד גם הניצולים וגם בני הנוער? כן. כאן את רואה שניים שהשתתפו בפרויקט, את אירמה ואת אשל, שהם מייצגים, אירמה מייצגת 15 ניצולי שואה שהיו על הבמה בפרויקט הזה, ואשל מייצג 17 תלמידים. כלומר, כל הקבוצה הענקית הזאת על הבמה בערב אחד, או באירוע אחד למשך שעה ו10 דקות. בפני נוער ומבוגרים. בתי ספר. בתי ספר. המרגש הוא שאנחנו מגיעים עם סיפור ההישרדות אל הבמה, מציגים בפני נוער, שאולי בפעם הראשונה אומרים, ראינו ניצולי שואה אמיתיים. רואים את הבן אדם ולא את הסיפור. כן. וזה גם הנוער הזה שיכול לומר שהשתתף בפרויקט, יוכל לומר את אותה אמירה. פעם פגשתי ניצולי שואה. עירית, איך עלה הרעיון לפרויקט הזה? הפרויקט הראשון היה עם נכדים אמיתיים, זאת אומרת דור ראשון ושלישי, באמת נכדים של הניצולים. מאוד מרגש. ואז התחלנו, ומשם זה התגלגל להרצליה ולהרבה מאוד מקומות אחרים. בת ים, חדרה, ראשון. נתניה, גבעתיים. אז אני מבינה שלא היה קשה למצוא ניצולים שירצו לשתף. בכל יישוב יש רשימות באמת ארוכות. לשמחתנו יש הרבה ניצולי שואה, שרובם רוצים לדבר. חלקם לא דיברו עד עכשיו. במשך 60-65 שנה לא דיברו. וזאת הזדמנות ראשונה. אירמה, איך היה לך להשתלב בפרויקט? דיברת על השואה לפני הפרויקט? דיברנו, הילדים שלי כולם יודעים, רק לא בפרוטרוט ולא בדברים קטנים. כאן היחד עם הילדים בנה מין אווירה מיוחדת במינה, שגם הם וגם אנחנו ניצולי השואה ראינו את ההבנה אחרת, כמו שאתה יושב ומספר את כל החיים שלך ואת כל השואה וזה וזה. כל אחד סיפר רק קטע קטן. אבל מה שרציתי להגיד, שיש לזה טעם אחר וצורה אחרת, כשהילד יושב על ידך, ואתה מעביר אישית את החוויות, והוא יושב על ידך, ואפשר לגעת בו, וגם להפך, וללטף כשהגרון חונק, והבכי בא, והחיבוקים, והוא בא, כן. אפשר לבקש ממך אולי קצת לשתף אותנו במה שעבר עלייך בתקופת השואה? תראי, בקיצור, כמו כל אחד מהאוכלוסייה ההונגרית, צ'כוסלובקית, שנה היינו באושוויץ, ואחר כך בעוד איזה מחנה קטן בבית חרושת, ולא היה קל. בגלל זה כשאני היום רואה בטלוויזיה את אושוויץ, שזה נראה כמו
גן פורח. גן פורח, כמו משהו יוצא מגדר הרגיל. אני פשוט משתוממת, האם זה אותו מקום עדיין, הגהנום ההוא, מה שאני הייתי שם. ואת הגעת לאושוויץ עם כל המשפחה שלך בעצם. כן, כן, עם אמא ואחיי וגם אבא, סליחה. אוקיי. מה שבאמת רציתי עוד להגיד לילדים, שאולי כדאי לפני נסיעות לאותו מקום, למסע הזה, פשוט לראות את ההצגה ולהשתתף בפרויקטים מזמן להם להיפגש עם הניצולים ולראות שהנה הבן אדם שלא חשבתי עליו, הוא מספר לי סיפור כזה זוועתי. אני מסכימה איתך לחלוטין שכשיש פנים מאחורי הסיפור זה הופך את זה להרבה יותר אישי. בואו נראה קטע קטן מהפרויקט ונמשיך לדבר. בנסיעה הצפופה בקרון הבהמות שהוביל אותנו לאושוויץ לא היה מקום לשבת. עמדתי קרוב לאמא ולא היה לי אוויר. אנחנו עומדות במסדר ומנגלה תכף הגיעה לעשות עוד סלקציה. אנחנו כאן כבר כמה חודשים ויודעות בדיוק מה קורה לכל מי שקוראים לו את צד שמאל. אמא! הם קוראים לנו להיכנס וסוגרים אותנו מכל הצדדים. את חושבת שהסוף שלנו הגיע? הם רוצים שנתפשט עכשיו, ואז יעשו את הסלקציה. בואי נעשה את מה שהם אומרים, ירמה. אין לנו ברירה. אמא! הבגדים שלך בידיים שלי, אמא! לאן לקחים אותך, אמא? אמא! את הולכת ממני, אמא! אשל, בוא תספר לי קצת על ההשתלבות שלך בפרויקט. כמה זמן אתה כבר נמצא בפרויקט עצמו? אני נמצא בפרויקט כבר שנה וחצי. אני מחובר לפרויקט הזה. איך הגעת לזה? הגעתי מטעם בית ספר כפעילויות העשרה של שעות שבועיות. את דור שלישי לשואה גם כן? אני דור שלישי לשואה, סבא שלי הוא ניצול השואה, ולצערי אני לא הספקתי לשמוע את הסיפורים שלו כי הוא נפטר. אוקיי. זה משהו שהיה אבל בבית? דיברו על השואה או שככה הגעת ופתאום גילית עולם? אני הספקתי ואני עדיין שומע סיפורים מאמא שלי ומסבתא שלי על התלאות ועל התופת שעבר סבא שלי בשואה. ואתה עבדת במהלך הפרויקט מול אירמה או מול... לא, מול מנדל. אני עבדתי מול מנדל רוטנשטיין, שאני חייב לציין שהוא בן אדם מדהים, בן אדם יקר. ואני עד היום שומר איתו על קשר, אני באמת בן אדם יקר. אני רואה שאתה מדבר עליו, שאתה מאוד אוהב אותו. כולם, באמת כולם, בגלל זה התוכנית הזאת, הפרויקט הזה חשוב. אגב, זה נוצר באופן טבעי. ונוצר באופן טבעי. לא שחיברנו ואמרנו, אתה מתחבר עם מנדל, אירמה מתחברת עם לילי. זה דבר שקרה במשך המפגשים, אחר כך עירית בשלב הכתיבה, וזאת בהחלט שאלה מעניינת שיכולה להיות נושא קצת לדבר על זה. בשלב הכתיבה היא ראתה גם את ההתחברויות והבינה שזאת דרך לפעול בתוך החומר הכתוב, פחות או יותר. כלומר, מי משחק באיזה סיפור של מי. וזה פשוט הולך בצורה נפלאה. ואני חושבת, אחד הפרויקטים המעניינים. אני הייתי מורה הרבה שנים, ולימדתי תמיד את חטיבת הביניים. עוד אף פעם לא ראיתי אותם בהקשבה כזאת ובהתמסרות כזאת, מסירות כזאת, כמו עכשיו בפרויקט הזה. אשל, מה שינה אצלך הפרויקט? הפרויקט שינה אצלי שהשואה זה דבר שהרבה יותר מדבר אליי עכשיו. כשאומרים לי שואה, אני בעצם נזכר באנשים שעכשיו הם חברים שלי. הם אנשים שאני מכיר, שאני מדבר איתם, שאני צוחק איתם. וזה הרבה יותר קשה בי. זה הרבה יותר קשה לי, זה יותר נוגע בי. ולניצולי שואה זאת גם הזדמנות של פז להיפתח. זה נכון. ולספר כאלה שלא סיפרו אף פעם. אני מסכימה איתך לגמרי. תודה רבה שבאתם ושיתפתם אותנו. פרויקט מדהים, עבודת קודש, גם לתלמידים וגם לניצולי השואה. תודה רבה.